מסתבר שהמרחק בין החמאס בעזה לחמאס ולמחבלים ביהודה ושומרון לא גדול כל כך. אנחנו רוצים לומר שלום לאיתמר מרקוס, מנהל מכון המחקר מבט לתקשורת הפלסטינית. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב לכם. אז אנחנו עסוקים הרבה בעזה, ברצועת עזה, בתמיכה בטרור בעזה. מסתבר שאת זה רואים גם בתוככי יהודה ושומרון, והפעם במוקד העיר שכם. זה נכון, יותר מזה, בנוסף לסרטון שהבאתי, הסקרים שהתפרסמו השבוע מראים שדווקא חמאס יותר חזק ביהודה ושומרון. כן, אז איתמר יודע מה, בוא נתחיל, נראה את הסרטון, נדבר אחרי זה גם על הסקר. הנה. כן, סינואר, מוחמד דף, מככבים שם בהפגנות בלב שכם, וכולל הסקר שאתה מביא לנו איתמר, כן. אני חושב שגם הביטוי שהם אמרו, הם רוצים מעשים שתוחזר התהילה לדת. זאת אומרת, הם רואים את המלחמה איתנו, יותר מאשר זה מלחמה של פלסטינים נגד ישראלים, זה מלחמה של האסלאם נגד היהדות. וכאשר יש מעשה, כאשר היה בשביל אוקטובר, הם לצערנו רואים בזה שחוזר התהילה לדת. בגלל שהדת שלהם ניצחה את הדת שלנו. כך הם רואים את זה. רואים את זה בכל הביטויים של הצעקות שלהם. הם רוצים מוות למען, קמנו למען הקוראן. זאת אומרת, הכל בשבילהם זה מלחמה של דת, ולצערי זה חלק מהמסורת שלהם, ומסורת של האסלאם להרבה הרבה שנים. עכשיו, בסקרים, עכשיו, כל זה קרה בשכם. כל הצעקות בכביש, כל הצעקות ברחובות. עכשיו, לפני 4 חודשים, הרשות הפלסטינית הייתה חזקה יותר, והיא לא הייתה מאפשרת כאילו הפגנות בתוך הרחובות, בתוך הערים של יהודה ושומרון. המלחמה כל כך חיזקה את חמאס, שפשוט אנשי חמאס עכשיו מסתובבים ועושים מה שהם רוצים בכל ערי יהודה ושומרון. עכשיו, בסקר לדוגמה, מצאנו, הסקר של חברה פלסטינית מצא שאם היו בחירות היום בין לנשיאות של הרשות הפלסטינית, 78% היו מצביעים בעד הניר, איסמעיל הניר, המנהיג החמאס, ועבאס, מחמוד עבאס אבו מאזן, רק 16%. זאת אומרת, התמיכה היא גורפת. אם מבחינת מפלגות, חמאס פי 2.5 יותר חזק מפתח. כן, אז באמת צריך לתת את הדעת ולעניין הזה שלא רק בעזה החמאס הולך ומתעצם, גם בתוככי יהודה ושומרון, וחשוב לשים לב גם לכך שחלילה לא נקבל הפתעות נוספות מתוככי לב מדינת ישראל. איתמר מרקוס, מנהל מכון המחקר מבט לתקשורת פלסטינית, נסתפק בזאת להיום. תודה, תודה רבה לך על הדברים. בוקר טוב. תודה.